זה מה שנקרא ליפה. ליפה? ליפה. ליפה, פעם היינו מתרחצים. אמנם אתה בן 80 ו... בן כמה אתה? 80 ו... 85. בסדר גמור. לא נגיד את השם שלך, אבל תכף תראו מה יקרה אחרי שנשים לו יחידה שמתאימה לגיל 85. טוב, אז בן 85 או לא בן 85? ככה נראה בן 85 אם היה לו שיער שלו. תראו את כמות השיער. הנה, העיר עושה ככה. רגע. רואה? מה אתה מצוחק? תן לי רגע לצלם אותך כמה שזה יפה. נראה כמו שחקן קולנוע. בואו נראה מה קורה אחרי התספורת. והנה, בן 85 עם מינימום שיער, זה פשוט לא יאומן. תראו כמה שזה טבעי, איך שלא תסתכלו על זה, כמה שלא ננסה להתמקד על הבסיס, לא נראה אותו. תראו את השילוב של השיער של היחידה עם השיער שלו. תראו את הדלילות. תראו את החלק האחורי, כמה שזה נראה טבעי. תסתכלו למעלה, כמה שזה יפה וטבעי. וגם צד ימין שלו. ותעשו לבד את ההשוואה בין איך שהוא נראה פה לבין איך שהוא נראה כשהוא הגיע אליי. עוד פרויקט מוצלח, נתראה ביחידה הבאה.